תראה מה זה, שנים יש התפלגויות בכל המגזרים. חילונים יש התפלגויות. אפילו אצל השמאלנים יש התפלגויות. אצל הימינים יש התפלגויות. אצל דתיים, לאומים יש התפלגויות. חרדים יש התפלגויות. בכל מקום אתה רואה פילוג. מי ניצח פעם, רבי יוסף, אתה כבר נער, ראיתי וגם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב. פעם ראית התפלגות שמועילה? הנה בוא, אתה רוצה דוגמה חיה, כפרה עליך, ליאור? תראה, דוגמה חיה, רבי אברהם, דוגמה חיה. שלושה רמטכ"לים ורשע אחד קטן. היו במפלגה אחת, הביאו 30 ולא יודע כמה מנדטים. 35. ליאור כפרה עליו, עוקב אחרי הסטטיסטיקות. שים לב, הם התפרקו, רמטכ"ל אחד פרש, רמטכ"ל שני התפרק, פרש כבר לפני שהתפרק לגמרי, רמטכ"ל שלישי לא עובר את אחוז החסימה, והוא הראשון, לגמדון, יש לו 15-16, איפה עוד 20? הלכו. למה? שאתה מתפרק, אתה מתפרק. שאתה נפרד, אתה נשאר פחות. הנה הציונות הדתית. אני תמיד אומר את זה. יש שם אנשים מיוחדים. מיוחדים, מה שאתה תגיד. זה אנשים, יש ביניהם יותר חרדים מחרדים. אני אומר לכם את זה. אני מכיר אותם אישית, אני לומד איתם חברותא, יש לי חברותא משלהם. אני אומר לך, אני נפגש איתם. אני אומר לך, זה אנשים, הכיפות הסרוגות. אנשים מיוחדים. יש לנו אחד פה ממור יהודה, דוד כהן. איזה איש מיוחד. אתה מסתכל עליו, אתה אומר, לא הייתה קורונה? רק נשיקות וחיבוקים האיש הזה. זה מיוחד האיש הזה, איש מיוחד. יש ביניהם מדהימים, אנשים מיוחדים מאוד, יש להם אהבת ישראל, אהבת ארץ הקודש, אהבת עם ישראל, אהבת התורה, יש להם אהבה גדולה, אנשים מיוחדים. אני מסתכל, אם הם היו מאחדים את כל הציונות הדתית, הם היו מרוויחים בגדול. תחשוב שעכשיו לא היה איחוד בין סמוטריץ' לאיתמר בן גביר. היו רצים בנפרד, זה היה מקבל 2.5-3, זה היה מקבל 1.5-2 או 3, שתיהם ביחד, לא נכנסים. נותנים את המתנה לאביגדור דוברמן. או למישהו אחר. מה קרה? סוף סוף השתבח שמו לעד אחרי 3 מערכות בחירות, קיבלו שכל, הורידו קצת מהאגו, קצת הרבה כנראה, והתאחדו. סמוטריץ' התאחד עם בן גביר. בן גביר זה אחד האנשים הכי אוהבי ישראל שאני פגשתי פעם בחיי. הוא קשור לאנשים... הפנאטים השתבח שמו לעד שנשארו, הכי אוהבי ישראל, דוקטור מיכאל בן ארי, אוהב ישראל גדול, והרב ברוך מרזל, איש אהוב שלי וגם אוהב ישראל גדול. שהם קשורים לבנצי גופשטיין, לארגון להבה, שמוציא נערות יהודיות מכפרים. אלה נקראים פנאטים במדינה, אתה מבין? אלה שמוציאים ילדה יהודיה מכפר ערבי שאוכלת מכות 24 שעות, אלה נקראים פנאטים, סוגרים להם את הערוצים ואת כל ה... הם נקראים פנאטים וקיצוניים, אבל אלה שצורכים על יהודים, אלה ששונאים את התורה וזורקים תפילין, אלה שמבזים כל סימן יהודי, לא פנאטים במדינה הזאת. ותראה, הנה התאחדו, רבי יוסף התאחדו, אני מאמין באמונה שלמה שהם יביאו אותה, הם ייכנסו לכנסת. תראה לך שהם היו בנפרד, כל אחד בצד שלו, לא נכנסים, ביחד ייכנסו. למה? כי ביחד זה הולך. אתה מתאחד בנועם, סמוטריץ', בן גביר, אז במקום שלושתכם לא תהיו בפנים, עכשיו אתם תהיו בפנים, בזכות מה? איחוד. זה איחוד לאומי אמיתי. איפה שתראה פירוד, תראה התפרקות. איפה שתראה ביחד, תראה בנייה. תמיד הביחד משתלם. תקשיבו, בכל מקום. בכל מקום. אם אתה נפרד, אתה תתפרק. אם אתה ביחד, אתה תיבנה. זהו. זה. לכל החיים קחו את זה. הנה, כחול לבן. לא נשאר מהם לא כחול ולא לבן. שחור. התפרקו. התפרקו. תראה, הערבים. הערבים. היה להם 15, 16, 14, אני לא זוכר כמה מנדטים. זה אמר אני... ביבי ש... ביבי? דע לך, ביבי, זה המומחה לפירוק אנשים. דע לך, זה... רבי יוסף, הגאון, תקשיב, יש לו גאון, לפרק אנשים. מה אמר לבני גנץ? בוא נעשה רוטציה.
הוריד אותו מ-35 ל-3. תקשיב, זה מה זה מטורף. ביבי הזה גז. ביבי הזה גז. תקשיב, זה גאונות. אתה לוקח בן אדם שהוא יותר ממך במנדטים, ואתה הופך אותו לכלום בפעם הבאה שלך. זה גאונות. ביבי רואה שיש לו איום, הוא יותר פרק אותו. על בעיה פרק אחת הקורה הטובית. הגאונות. זה גאונות. זה גאונות. כל מקום שתראה פירוד, תראה התפרקות. איך אמר יאיר לפיד, הבן של טרומילי? הוא אמר, את הארבע האלה אי אפשר לפרק. בימים יפים יותר. את הארבע האלה אי אפשר לפרק, אנחנו יחד לנצח ננצח. יחד הלך להם טוב. עכשיו הארבע האלה כולם בנפרד. טוב, ורשלח, התפרק, פורק. זה כל מקום להיות. אתה נפרד? אתה מתפרק. כן, ניצחנו, כן. חולדאי? לא, בסדר, לא, הוא חזר לאכול כלבים, לא? כן, כן. פרש, הוא החליט ל... הוא עשה 13 מיליון וחזר לאכול. כן, יש לבר, הוא החליט ל... איזה משפיל גאים הקדוש ברוך הוא. חולדה חזר לאכול כלבים. הוא אמר שזה טעים, הוא אמר שזה טעים.